We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday. Oh, this is your birthday song. Celebration all night long. May all your dreams come true. We sing all together. happy birthday to you. Happy birthday celebration. Party night, could feel the vibration. Lights are bright, we're feeling alright. We're dancing till the morning light. Happy birthday celebration. Everybody get the temptation. Once again, this is your night, and everyone feels Sing right. happy birthday to you, and may all your dreams come true. We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday. This is your birthday song. Celebration all night long. May all your dreams come true. We sing all together. Happy birthday to you. It's a perfect motivation. Feel the vibe, enjoy the fascination. All your friends are here tonight. Happy anniversary, we hold you tight. It's a perfect situation. Hale and hearty, what a combination. Once again, this is your night, and everyone feels right. נרטבתי. לא יפה. תשאיר. היום יום הולדת, יום יום הולדת, יום הולדת לדודו, יום יום הולדת, יום יום הולדת, יום יום הולדת לדודו, חג נס יחזר לך פורח, יום יום הולדת לדודו, חג נס שמח, חזר לך פורח, יום יום הולדת לדודו. יפה עידו. לא, מה זה אתה לא? תבוא כשהיא בת 2, 5. תשמע, זה לא, אתה צודק. לא, אני רוצה להרדים אותה והיא בוכה. בוכה לי, כאילו אני... ממי. אף סברה. קודם כל היא עוד תפתיע הרבה. אמיתי? זה עכשיו. יאלי, שלום. דודו, מזל טוב, עד 120, אוהבים אותך ומתגעגעים אליך. ביי. תדבר. דודו, מזל טוב, אני אוהבת אותך, אני מתה עליך. סבתא התגעגעה עליך. ביי ביי. דודו, מזל טוב, אוהבים אותך, אבא ואמא. דודו, מזל טוב, עד 120, שתצליח בכל מה שאתה עושה ובכל מה שתעשה. ואנחנו מחכים לשובך מהר. יאללה, חלאס, ביי אוהבים מותק, אותך, ביי. מתגעגעים. אני מדברת. ביי. דביר היקר, מאחלים לך כולנו יחד יום הולדת שמח וחם. אתה בקלגרי המושלגת, ואנחנו בחורף ישראלי טיפוסי וחם. המרחק הפיזי כמעט שאינו מורגש, כי אתה במחשבותינו כל הזמן. נקודה. אוטוטו תהיה כאן, נסב כולנו מסביב לשולחן, ונשתה יחדיו לחיים. נקודה. בינתיים, מה שנשאר הוא לאחל לך יום הולדת שמח ל-26 החורפים שחלפו. מאיתנו, יוסי, אופיר, רותם, שחר ומירי. נתראה בקרוב. דודו, מה קורה בקנדה? קר, מה נשמע? רצינו להכין לך היום יום הולדת לדודו דביר, היי! אז אני ואייל רוצים להגיד לך שאנחנו מאוד מתגעגעים אליך. אייל פה אומר שהוא מתעצבן עליך שעוד לא פגשת אותו, ותחזור כבר לארץ, אנחנו מחכים לך, ובוא תראה מה אייל עושה עם מה שהשארת לנו מתנה. בוא.
המון מזל טוב, אוהב אותך, תצליח. דודו, שיהיה לך הרבה מזל טוב, אוהב אותך אח שלי, עד 120, תצליח ותחזור בריא ושלם, אוהב אותך. דודו, המון מזל טוב, עד 120, אוהב אותך, תהנה בקנדה. דודו אחי, שיהיה לך המון מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך, למרות שהפקרת אותנו במדבר הזה, אבל זה לא אתה אשם, זה בן גוריון. שיהיה לך המון מזל טוב אחי, אוהבים אותך פה בעין יעקב, במעונה. אחי היקר, המון מזל טוב, גם על החיילת החדשה, שיהיה המון בהצלחה בכלל ובמיוחד בקריסמס. מקווה לראות אותך בקרוב בארץ, מתגעגעים אליך. דודו, שיהיה לך המון מזל טוב, אוהב אותך, מתגעגע אליך. דביר, אמא שלך פה דודו, מזל טוב כפרה, אני אוהבת אותך מאוד. מזל טוב דודו, אוהבים אותך. שיהיה לו הרבה מתנות, הרבה חברים והרבה ברכות. ומזל טוב. מזל טוב דודו. מזל טוב. מזל טוב דודו. שלח מתנות. היום יום הולדת, היום יום הולדת לדודו. חג שמח וזה לא קורה. דודו גדל ב-20 שנה. ב-20 שנה? 26. איזה בן 40. לא, בן 50 שנה. נכון. דודו, שיהיה לך הרבה מזל טוב. משפחת טפירו, מאופיר, מנתי, מדניאל, דקל, דור. תעשה חיים נשמה תחשוב עלינו שאתה חוזר. יאללה. זה תמונה, לא? לא, וידאו. וידאו. שחף. אחי, אני. דודו, שתעשה הרבה חיים והרבה בריאות ותקרא את כל קנדה ושיהיה לך יום הולדת שמח ואחר כך גם שנה טובה, כאילו, Happy New Year. נכון דודו? לחיים. לחיים. יאללה, תורך הבא. דודו! אל תעשה נובד. שלא תשתה סמים! אל תשתה לי חשיש. יאללה, שי, להתעורר. יאללה, שיר, תחליט. נו, מרי, מחכה. כן. בהצלחה בכל, אוהבים אותך. אוהבים אותך. כן, טוב, תורי. דודו, שיהיה לך הרבה מזל טוב עד 120, תהנה בקנדה. תחכה לי עוד שנה. עכשיו אתה תקבל קדיחות בראש, נו. זה קצר, עוד שנה אני מגיעה לך לקנדה, נעשה כסף, ואז משם ממשיכה לה. חבל שהוא בינואר פה. בסדר, אם הוא יחזור למקרה וזהו. תעשה הרבה סקס. שחר. לדודו, מזל טוב עד 120. הרבה הצלחה בכל מה שתעשה, תשאר דפוק כמו שאתה. מתגעגעים אליך. בוא נגיד שיילי עכשיו, שיילי, נו. דודו, שיהיה לך הרבה מזל טוב. יאספה מכולם. ושמחה, והרבה בריאות ומזל טוב. בוא נגיד פוסים ונגיד מכל משפחת פישר, דודו, מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב, אוהבים אותך. גם יאלי פה מאוד אוהבת אותך, היא פשוט בוכה כרגע, רצה להגיד לך מזל טוב, אני בוכה. זהו, תעשה חיים, מקווים לראות אותך בקרוב. וזהו, ביי ביי. ביי ביי. דודו, מזל טוב. תחזור מהר ותביא דברים לאייפד מיני החדש. יאללה. היי דודו! היי דודו, מה קורה אחי? מזל טוב. עד 120, בריאותו של ואושר. מאחלים לך את כל הטוב שיש. ממני אלכס ו... ממני יהב. אוהבים אותך, מקווים ביי, שנהנית. ביי. בסדר? היי מאמי, המון מזל טוב. אני מאחלת לך המון אושר, שמחה, בריאות. אני מאחלת לך שתעמוד במטרות שהצבת לעצמך שם בקנדה. שתחזור מרוצה, שבע מקנדה. גם יכולים להישאר פה עוד הרבה זמן בארץ. אני מקווה שתמצא לעצמך את הדרך פה בארץ. לא משנה איזה דרך תבחר, אני יודעת שאתה תצליח, תצמח. אנשים סומכים עליך, מאמינים בך. אתה רק צריך להאמין בעצמך קצת יותר. אני יודעת שזה קשה לחגוג רחוק מהבית, מהמשפחה, מחברים.
אני מקווה שאיכשהו תצליח לחגוג את היום הולדת שלך, ובכל מקרה תחזור, נפצה על היום הולדת שלך, ואני יודעת שאנחנו נחגוג עוד הרבה שנים ביחד. אתה חסר לי המון, אני מתגעגעת, אני אוהבת אותך. אני אשלח לך המון נשיקות וחיבוקים, וזהו, המון מזל טוב. הירח מאיר לך את הדרך, ואתה לא יודע לאן. אתה נתקל במכשולים בדרך, אבל עובר את כולם בלי אבל. זה רק אתה, ותאמין בעצמך. אתה לא ילד תמים, אתה מספיק גדול להבין שהחושך זה ההפך מאור, שפחד זו הרגשה שחולפת, שלא בכל דבר צריך לעצור. טיילת בכל העולם ובדרך, ראית עולמות חדשים, ראית אנשים שלא מדברים, ראית אריות ופילים. זה רק אתה, ותאמין בעצמך. אתה לא ילד תמים, אתה מספיק גדול להבין שהחושך זה ההפך מאור, שפחד זו הרגשה שחולפת, שלא בכל דבר צריך לעצור. זה רק